ילד הולך לו ברחוב בבוקר בהיר של תשרי אל בית הספר שוב יוצאים הילדים הילדים יודעים שיש להם מקום בחדר שלי תמיד בכל מצב ובכל עת הם מגיעים לפה בכל דבר גם לדברים שמחים וגם לדברים פחות שמחים הילדים הם בדיוק כמו הילדים הביולוגיים שלי ככה אני מרגישה אליהם ואני בטוחה שהם גם חשים את זה הולך לו לבד ואף בעקבותיו כדי להיות פה בצוות אתה צריך קודם כל נשמה ענקית נשמה מכילה שבאמת תבוא לפה קודם כל לתת את המעבר לתרגיל במתמטיקה ולפסוק בתורה ויש לנו צוות מנצח שכזה אנחנו עושים כאן המון המון דברים כיפים, זה לא סתם אנגלית, זה משהו יותר מלימוד אנגלית, משהו חווייתי. ולראות אותם חייכים, הם מקבלים את פנינו, ומגיעים לחדר, מדברים, מספרים, או סתם עוצרים אותי במסדרון. יש בזה חוויה עצימה, באמת, של סיפוק אדיר, של כיף אדיר, של אהבה גדולה. ולאחר בעצם 20 שנה אני יכולה לומר לכם בביטחון מלא שאין כמו רמב״ם. בית ספר חם ואוהב, שמשקיע המון בתלמידים שלו. תלמידים מדהימים, אין עליהם. אני הכי אוהבת שיעור טבחים, שאנחנו מבשלים הרבה דברים ואז אנחנו אוכלים. אני הכי אוהבת ליד המגרש את הפינת הספסלים, שיש שם הרבה שקט. הספר הזה הכי טוב בעולם. בוקר בא לבית ספר בשמחה כי אני אוהבת בית הספר. וזה הספר הטוב הכי טוב בעולם! אני אוהבת ללמוד ולקרוא. וגם אני אוהבת את החנות מימונים ואת המימונים. אנחנו נמצאים פה בסופר אהבת ישראל, שזה החנות פה של בית ספר. בונים פה במידות טובות. מישהו נגיד ביקר חולים, אז 3 פעמים הוא מקבל מימון. זה אדם בית הספר רמב״ם זה בית ספר שנותן לכל תלמיד את המיוחדות שלו. כותבים על דף מיוחד של בית הספר שאלה, שמים את זה לרב, הרב עונה בדיסקרטיות וחלק על זה פרס. הבית ספר הוא תורני אומנותי, יש לנו 2 רבנים בבית הספר, יש לנו מגוון תוכניות אומנותיות, כל מגוון האומנויות שרק ניתן לדמיין, והלוואי והיו כשאני הייתי בגיל בית הספר, ובין לבין גם לומדים. באמת ההישגים שלנו בשנים האחרונות הולכים באמת וצומחים כלפי מעלה. אני הכי אוהבת בבית ספר את שיעור מחול. כי זה הכי כיף, אנחנו משחקים פה, רוקדים, עושים כל מיני דברים כיפים. יש לנו מקהלת בית ספר שפעילה מאוד, גם בוגרת, גם צעירה. הבית ספר שלנו ניחן בילדים זמרים, ממש כולם פה זמרים, מאלף ועד תף, אז השיעורים של מוזיקה מתנהלים באווירה מאוד מאוד טובה. לנגן לבד זה טוב, אבל ברגע שאתה חלק מהפסיפס המוזיקלי הכולל, זה חוויה ממש. אני מנהל את החבר'ה האלו, המקישנים האלו. חבר'ה מאוד אוהבים לבוא לפה, מאוד אוהבים לנגן, ומאוד אוהבים לתופף, וכיף לעבוד איתם. פעם בשבוע אנחנו באים לפה, מתופפים, הוא למד אותנו לעשות קצב, והוא גם מראה לנו לפעמים דברים יפים. במסגרת פרויקט עירוני בנושא ראש העין, בית ספר רמב״ם בחר לעסוק בנושא הבית. איתה דלת אחת נבחרה לעבוד בנושא של בית חלומות. אני לא יודעת אם כולם יגידו את זה, אבל כשאני קמה בבוקר, כיף לי להגיע לכאן.